השיעור, היום אנחנו נאמר מסכת פסחים, הדף למדלת. השיעור היום מוקדש על ידי סוזן יגר לכבוד אמה ביטרס יגר, שנפטרה 22 שנה החודש, ושנוכחותה עדיין מורגשת בכל יום. אנחנו מתחילים מסוף הדף של אתמול, למדנו שמדליקים בשפת ובשמן של תרומה שנתמת, והבאי ורב השניהם אמרו רק פת אבל חיטים לא, כי אפשר לשמור אותם בכלי מאוס לגבי השמן, הפת אפשר לשים ליד העצים, שמה יבוא, אבל חיטה לא, שמה יבוא לידי תקלה, כי אי אפשר להשאיר אותם באיזשהו דרך שלא ישתמשו בהם. אבל כי חיטים נשמרים לאורך טווח אורך זמן, הרי הם קשים כאלה. רבי יוחנן אמר, אפילו חיטים, ואז שאלו, למה לא ניחו שדמרת בהם לידי תקלה? ואמר, כמו שרב אשי אמר במקום אחר, שליקת ומיסתה, כאילו שבישלנו אותם והם כבר מקולקלים, אז גם ככה נמי, גם כאן אצלנו נענה אותה תשובה. אז עכשיו הגמרא תרצה לדעת, איך איתמר דרב אשי? אז הם אומרים, כנראה הוא אמר את זה על הדבר הבא, תאמר רבי אבן ורב אח, אמר רבי יצחק, אבא שאול גבר של בית רבי היה, למדנו על אבא שאול מקודם, עכשיו אנחנו לומדים מה היה העסק שלו, והיו מחמים לו חמים בחיטים של תרומה טמאה, ללוש בהן ניסה בטהרה. היו מחממים לו, מה הם חמים? עם חיטים של תרומה טמאה, כדי ללוש בהן ניסה בטהרה. לפני שנמשיך, יש לשאול, איך בבית רבי ישתמשו בתרומה טמאה? הרי איך לזר מותר תרומה טמאה? אז יש כאלה שאומרים זה רק אסור מדרבנן, ובגלל הצורכי רבים, כי רבי היה, רבי יהודה הנשיא, הוא עירח הרבה אנשים, ואולי זה היה צורכי רבים. רש"י אמר שהיו לוקחים אותם מכהנים בזול, שבעצם היה מותר לקנות אותם, הכהנים היו יכולים למכור אותם בזול, אולי בגלל זה, אבל בעצם יש שאלה הרבה יותר טובה מכל התשובות, שבעצם איך היה תרומה טמאה בבית של רבי. ואז עכשיו שואלים, מה, ניחוש דומעתי בהולידי תקלה, איך הם השתמשו בחיטים של, כן, של התחומה שנתבעה? אמר רב אשי בשליקת ומיסת, וכאן אנחנו רואים, זו התשובה שלו במקום הזה, אז כאן נענה כך, כאן, כך גם אצלנו. עכשיו נראה קצת סיפור, יהיה דו-שיח מעניין בין כמה רבנים, ונראה, זה דווקא מבנה שחוזר על עצמו כמה פעמים דבר שכזה, בואו נראה מה קרה. אביי בר אבן ורב חנניה בר אבן, אחים, תנו תרומות בי רבי, רבי רבא. הם למדו מסכת תרומות בבית של רבא, כלומר בבית מדרש שלו. פגע בהו, בבתי מדרש היו יותר כמו בתים, לא ממש ישיבות כאלה. פגע בהו רבא בר מתנה. רבא בר מתנה פוגש אותם ואומר להם ככה, אמר להו, מה הם מריתו בתרומות בי מר? מה הם אומרים בבית של רבא? היינו חושבים שהוא סתם שואל, מעניין אותי לדעת, מה למדתם היום? אבל נתברר שאולי היו לו, היה לו איזשהו משהו שהוא רצה ספציפי. והם כנראה הבינו את זה, ואמרו לו, אמרו לי, ומה יקרה שלך? מה הקושיה שלך? מה אתה רוצה לדעת? אמר לו, אז הוא אומר להם ככה, יש משנה במסכת תרומות שאני לא מבין. תנא, שתילי תרומה שנטמאו ושתלן, טהורים מלטמא ואסורים מלאכול. אם יש שתיל שכבר היה תרומה, ותרומה שנטמאה, ושתלו את זה באדמה, הם טהורים מלטמא, הם כבר לא מטמאים דברים אחרים, כלומר, הם מטהרים, אבל אסורים מלאכול, אבל אי אפשר לאכול אותם עכשיו. וכי מניחים שהכהן לא יכול לאכול, כי הם הייתה תרומה טמאה לפני שהוא שתה. וכי מאחר דטהורים מלטמא, מה אסורים מלאכול? אם הם טהורים, אז למה הם אסורים לאכול? אמרו לי, הכי אמר רבא, מה אסורים? אסורים לזרים. זה לא שהם, אם הם באמת טהורים, אז באמת היה מותר לכהן לאכול, כאילו על זה לא מדובר, לא מדובר על הכהנים, במה מדובר? כהנים אסורים לזרים, הזר לא יכול לאכול. ומה יקמה שמלם, ומה זה בא ללמדנו? גידול, אוקיי, עכשיו, הוא בא ומקשה עליהם, הוא שאל אותם שאלה, הם ענו, ובא רבא בר מתנה ומקשה. ומה יקמה שמלם, מה אתה רוצה להגיד? גידולי תרומה תרומה? מה, שאם שתלתי תרומה, זה עדיין תרומה ולכן אסור לזר? הרי תנינה, זה כבר למדנו במשנה. זה מופיע באותו פרק, בתרומות. אז הוא אומר, גידולי תרומה, תרומה, כתוב במפורש. וכי אתם הגידולי גידולים, אולי תרצו להגיד לי, אנחנו מדברים על גידולי גידולים, כאילו, בואו נעשינו את זה פעמיים. אבל גם זה, ומה כמה שמלן? כאילו, אז מה, תרצה להגיד לנו בדבר שאין זרעו קלה, כאילו יש דברים שכששוטלים כבר הזרע כבר לא צומח יחד עם זה. יש דברים ששוטלים שהזרעים הופכים לפרי בעצמו, כאילו לתוצר.
אז אם אין זרעו קלה, ואתה רוצה להגיד לי שגידולי גידולים זה עדיין תרומה, אם אין זרעו קלה, כי בטוח שזה לא, אם זרעו קלה, בטוח שזה לא תרומה בגידולי גידולים. אבל הנמי תנין, זה גם למדנו. באיזה מקרה? הטבל, גידולם מותרים, בדבר שזרעו קלה. עכשיו אנחנו מדברים משהו אחר. לא שתלנו תרומה טמאה, שתלנו טבל, כאילו, לקחנו משהו אחרי שזה כבר התחייב בתרומות ומעשרות. אבל לא הפרשנו תרומות ומעשרות. עכשיו, הדבר הזה אסור לגמרי, כאילו, תרומה לפחות מותר לכהן, אבל טבל אסור לגמרי, ומה כתוב? אם שתלתי טבל, גידוליו מותרים. אם זה בדבר שזרעו קלה. אבל בדבר שאין זרעו, כאילו, אפילו הגידולים מותרים אם זה זרעו קלה. אבל בדבר שאין זרעו קלה, אפילו גידולי גידולים אסורים באכילה. גם שם גידולי גידולים, וכאן מופיע גם מפורש. אז זה לא יכול להיות החידוש במשנה הזאת, כי זה כבר למדנו במקום אחר. אז מה התגובה שלהם? השתיקו. אז בעצם, הוא שאל אותם שאלה, הם ענו, הוא אומר להם, לא תשובה טובה. היינו חושבים, בסדר, אז אין להם תשובה. אבל הם שואלים, ואולי כי הם ידעו שהיה לו מוטיבציה, אולי לא הכי תאורה, אמר לי, מי דשמיע לך בהמה? האם אתה למדת משהו? אתה יודע משהו? או אולי חושבת העבר. אולי הם רוצים להגיד, טוב, יפה שאתה מביע ביקורת עלינו, אבל מה התשובה שלך? כאילו, כן, תמיד בפוליטיקה, כולם מביעים ביקורת על השני, אבל מה הייתם עושים באותו מצב? כן, לא פשוט שיש לכם את כל, כן, יש לצד השני. מי שמביע ביקורת, לא תמיד יש לו את התשובה. אבל פתאום הוא מוציא מהכיס תשובה, וזה הנחה שלי שהוא לא בא עם כוונות תאורות, אולי הוא ידע מה אומרים בבית רבא, והוא רצה להגיד, אתם לא צודקים, ולכן הוא שאל אותם כדי להפיל אותם בפח, ואז כדי לשלוף את התשובה שלו. אז הוא אומר, הכי אמר רב ששת, כן, יש לי תשובה. מה אסורים? אסורים לכהנים. הועיל ואפסלו להו בהסך הדעת. מה זה אסורים? לא אסורים לזר, זה כבר ברור. זה אסור גם לכהן. למה? כי זה נפסל בהסך הדעת. אוקיי? בעצם, אוקיי? רש"י אומר, בהסך הדעת, כשנטמעו מתחילה, השיח דעתו בהן שוב מלשומרן. כאילו הם נטמעו. בסדר, נטמעו. אבל אז הוא לא שמר עליהם. ונפסלו בהסך הדעת. תכתיב לגבי תרומה, את משמרת תרומותיי, עבד לשימור ולא תשיח דעתך. אסור להשיח דעתך מהפירות, מהתבועה, מה שזה יהיה, ואם כן מהתרומה, ואם כן זה נפסל בהסך הדעת. ובגלל זה אסורים לכהנים, לא בגלל שזה טמא, אלא בגלל שנפסל בהסך הדעת. אז אומרים, רגע, זה תלוי במה, איך חושבים על הסך הדעת. הניחא למאן דאמר, לא בטוח אם הם אומרים, אבל הגמרא בעצם אומרת, הניחא למאן דאמר, הסך הדעת, פסול טומאה הווה. פסול הגוף הווה. שפיר, אם אנחנו אומרים, שמי שלא שומר, למה הם חייבים לשמור על התחומה? כדי שזה לא ייתמה. אז אם אומרים שזה פסול הגוף, אז בעצם אנחנו מבינים שאם, כן, בואו נגיד את זה בכיוון ההפוך, אולי נתחיל מהסוף. אלא למד אמר, השכת הפסול תומעה, הווה מה איקה למאמר. אם הפסול זה פסול תומעה, אוקיי? Okay, תסגו ברשי, אלא למד אמר, כל מה שקודשים נפסלים בהסך הדעת, אינו אלא משום חשש תומעה, שמה על ידי ששיח דעתו משמירתה נגעה בהם תומעה ואינו יודע. ולכם, מעיקה למאמר, כן? אפילו אם הם, יש חשש, שמה הם נטמעו, זה לא משנה, כי שתלנו אותם והתומעה פוקעת. אז זה לא הגיוני אם נלך לפי השיטה הזאת. אם נגיד שהסך הדעת זה נכון ששומרים כדי שלא יתמעו, אבל זה לא משנה, מי שלא שמר, הרי התרומה נפסלה בכל אופן. לא משנה אם נטמע או לא נטמע. אז בסדר, זה ששתלנו, זה לא מוציא את הפסול של השיח הדעת. אבל אם נגיד את זה בכיוון ההפוך, זה לא הגיוני. ובעצם אומרים, לפי זה דעתו קשה לפי הגישה, שזה פסול טומאה. אז בואו נראה. עכשיו נסתה מהנושא, ראינו שתי תשובות לשאלה למי זה אסור, או לזר, ואז שאלה, אבל זה רק גידולי תרומה וזה כבר יודעים, או אסור לכהן משום הפסול של השיח הדעת. אחר כך נחזור ונראה תשובה שלישית, אבל עכשיו נתמקד לכמה זמן על עניין השיח הדעת. דאיתמר, יש מחלוקת תנאים שהזכרנו מקודם, השיח הדעת. רבי יוחנן אמר, פסול תומעה הווה. רבי שמעון בן לקיש אמר, פסול הגוף הווה. רבי יוחנן אמר, עכשיו נבין למה, או איך, זה לא בדיוק למה כאן, זה לא בדיוק הטעם, זה איך זה
איך אנחנו רואים את זה. רבי יוחנן אמר פסול תומה הווה שמבוא עלייה ויתארנו, שומעים לו, אם עלייה הוא בא ואומר שזה טהור בעצם, אנחנו נגיד, כל החשש, אם זה נטמע או לא. אם הוא יגיד, זה לא נטמע כשלא שמרת, ובסדר, נגיד, מצוין, עכשיו אני יכולה לאכול. אבל רבי שם בן עקיש אמר פסול הגוף הווה שמבוא עלייה ויתארנו, אין שומעים לו. עלייה הוא אומר, כל הזמן שלא שמרת, הרי זה לא קרה כלום, עדיין אסור לנו לאכול כי זה פסול הגוף. אז עכשיו נביא שתי קושיות של רבי יוחנן על ריש לקיש. שוב, ריש לקיש טען שפסול הגוף. הייתי בי רבי יוחנן לרבי שמעון בן לקיש. רבי שמעון בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, לור קטן היה בן כבש למזבח במערבו של כבש, ששם היו זורקים פסולי חטאת העוף בתאובר צורתם ויוצאים לבית השריפה. הסתכלתי במסכת מידות איפה שמסבירים בדיוק מה זה החלק הזה בכבש, והם מסבירים קצת שונה מכאן, אבל זה כאילו היה בתוך מדרגות, לפעמים יש אפשרות להחסן דברים, אז בעצם הם עשו כזה חור בתוך הכבש למזבח, בצד המערבי שפונה להיכל, זה בגלל שחטות עוף היו עושים בצד המערבי דרומי, ואם כן, זה המקום שאם היה פסול בחטת העוף, הם ישר אחרי ששוחטים, הם שמים את זה, או מולקים, מליקה היו עושים, הם שמים את זה בתוך קובייה שבנו בתוך הכבש כאן, אוקיי? או שזה ברצפה, כן, או שזה איפשהו בכבש, אז היה לור קטן, אוקיי, מקום מסוים, יש כמה דעות בדיוק איך זה היה נראה, אם זה היה ברצפה, אם זה היה בגובה, לא בדיוק ברור, אבל בכל אופן היה כזה מקום, ששם היו זורקים פסולי חטאת העוף. ולמה זרקו אותם? בדרך כלל משהו נפסל, שורפים מיד. אז היו מחכים, תאובר צורתן ויוצאים לבית השריפה. חייבים לחכות עד שתאובר צורתן, יש כאלה שאומרים, מדובר שצריך שזה יהפוך למקוקה לגמרי ורק אז אפשר לשרוף, או רש"י אומר שזה פסול לינה, אז משאירים את זה בלילה באותו יום ששוחטים קורבן, הרי צריכים לטפל בזה באותו יום, אם משאירים את זה בלילה, הרי זה נפסל בלינה, אחרי שזה פסול לינה, כבר מותר לשרוף. אז מה הקשר? היא אמר בשלמה פסול תומה ומשום החיבה עיבור צורה. עכשיו הם מניחים, למרות שכשקוראים את המפרשים על מסכת מידות, כנראה הכוונה למה חטאת העוף, כי היו הרבה חטאות העוף שלא היו מקריבים, בגלל שאם זוכרים, דיברנו על זה לפני כמה ימים, אישה מעובה שהיא פילה, והיא לא בטוחה מתי בדיוק היא פילה, אם היא חייבת קורבן לידה או לא, אז החטאת אי אפשר להביא בתור נדבה, אז מביאים את זה אבל לא אוכלים, ואז צריך לחכות שתעובר צורתם. אבל כאן הם מניחים, לפי הסוגיה שלנו, קוראים את זה שהכוונה כאן שיש איזשהו פסול, שלא בדיוק ברור עדיין מה המצב, או שכן, מצב ביניים כזה, אי אפשר לשרוף מיד, אבל מצד שני, אי אפשר להקריב. אז אומרים, כנראה מדובר בפסול הסק הדת, והיא אמר בשלמה פסול תומה ואיזה ספק, האם זה נטמע או לא, משום החיבה היא בור צורה, שם יבוא אליהו ויתארן. עכשיו, זה לא בדיוק שהם חיכו שאליהו יבוא באותו הלילה, אבל הכוונה שאם היה בא אליהו, היה מתאר אולי, אם כן, אי אפשר לסחוף מיד, כי זה לא בטוח נפסל. צריכים לחכות עד שיש פסול אחר. אלא היא אמר פסול הגוף, למה זה יבור צורה? והתנן, זה הכלל. כל שפסולו בגופו, יישרף מיד. בדם ובעלים, תאובר צורתם ויוצאים לבית השריפה. כתוב שבעצם, במקור, כן, זה במשנה, כן, במשנה, כתוב, שאם זה פסול הגוף, יישרף מיד. אז שוב, אם פסח הדעת היה פסול הגוף, היו שורפים את החטאת מיד. שוב, כל זה בהנחה שמדובר כאן בפסול הסח הדעת כאן. אבל אם זה בדם ובעלים, מה הכוונה? שאולי אדם נשפח, אולי אדם נטמע, אולי הבעלים טמאים, משהו כזה. אז, כן, ואם כבר הקדשנו בהמה בשביל אותה קורבן, בשביל אותו קורבן, אז תעובר צורתם ויוצאים לבית השריפה. כאילו זה לא פסול הגוף, ואם כן אי אפשר ממש לבטל את זה לגמרי, כן, לשרוף מיד, אלא מחכים שתעובר צורתם, ואם כן לא הגיוני מה שאמרת, ריש לקיש, שזה פסול הגוף. אז אמר לי, היי תנה, תנה דבר רבה ברבו ההוא. התנה שדיבר על במשנה הזו, זה מהבית רבה ברבו, דאמר, הוא חולק על זה וחושב אפילו פיגול, שזה פסול הגוף הכי שיש, כי גם חייבים קרית אם אוכלים את זה, זה ממש פסול, טעון עיבור צורה. אפילו זה אי אפשר לסחוף מיד, ולכן לא שורפים את זה מיד. איתיבי, עוד קושי של רבי יוחנן נגד ריש לקיש. נטמע או שנפסה לבשר או שיצא חוץ לכלים. יש שלושה דברים, הנטמע, נפסה לבשר או שיצא חוץ לכלים. רבי אליעזר אומר יזרוק, אם קורה משהו לקורבן, הרי עדיין זרוקים את הדם לפי רבי אליעזר. רבי יהושע אומר לא יזרוק.
הוא מודה רבי יהושע שאם זרק, הוא רצה. הוא מסכים אבל שאם כבר זרקו את הדם, הרי היה ריצוי הקורבן. אז עכשיו, מה נפסל? הם מניחים, מה זה הנפסל הזה? כנראה זה בסך הדת. ואם כן, היא אמר בשלמה פסולתו. Okay, זה לא פיגול, למה? כי הציץ לא מרצה, כן, אנחנו מדברים שאם זרק רוצה שהציץ שהכהן גדול לובש, כן, על המצח שלו, זה מרצה על קורבנות מהסוג הזה. אז שוב, אם אנחנו אומרים נפסל, שנפסל בעשה חדד, היא אמר בשלמה פסולתו מהווה, היינו גם שכח לה דמרצה ציץ. אז אנחנו מבינים למה הציץ מרצה. אלא היא אמר פסול הגוף הווה, כמו פיגול, אז המי הורצה. אי אפשר להגיד ש... היה ריצוי הציץ, כן? זה באמת בעיה, זה פסול לגמרי. אז מה נפסל? הם אומרים, נפסל זה משהו אחר, נפסל בתפול יום. אנחנו מדברים על, יש תמי ויש מה שנפסל בתפול יום. אז, איחי, היינו תמי, אז אם ככה, זה אותו דבר של תמי. אז אומרים, תרי גבני תמי, יש שני סוגים של תמי, אם זוכרים, דיברנו שתפול יום, יש לו סטטוס שדומה לשני לתומה, כן? הוא טבל בבוקר, לא, עדיין לא הריב שימשו, אם הוא נוגע במשהו, כן, הוא יכול לטמא את זה, okay? אבל רק בדרגה של השני לתומה, כן? הוא לא בדרגה גבוהה יותר, ולכן הם מדברים על זה כשני דברים שונים. Okay. עכשיו, בואו נחזור לענייננו. כי סלק רבן, okay, היו לנו שוב שתי תשובות לשאלה שלנו לגבי מה עושים עם מי אסור לאכול את התרומה שהייתה טמאה ששתלנו. יתיב, סליחה, כי סלק רבן, כשרבן עלה לארץ ישראל, אמר לשמעתי כמד רבי ירמיה, ואמר, בבלי טיפשי, רבי ירמיה אומר לו, איזה בבליים טיפשיים, כן, רואים כמה היה, כן, זה אחד מהמקורות שרואים עד כמה היחס בין חוצניקים והישראלים, כן, כמו שאנחנו רואים גם בימינו, לא היה כל כך פשוט, והיה הרבה גם קנאה בין זה לזה, או לא יודעת מה, אבל לא קשרים הכי חיוביים, הוא אומר, הבבליים הטיפשיים אתם, משום דיית ובארדך השוחה, מריתן, שמעתי אתם אחר השחו. אתם יושבים בארץ חשוכה, ולכן אומרים דברים חשוכים, כאילו לא מובנים. לא שמיע לכו, עד רבי שמעון בן לקיש, משמיד רבי יושעיה, לא שמעת מה שרבי שמעון בן לקיש אמר, שם רבי יושעיה, חכמי ארץ ישראל, מהחג שנטמאו. אם יש, עכשיו אנחנו עוברים למים שהשתמשו בו לניסוך המים בחג סוכות. אם הם נטמאו, השיקן, ואחר כך התנשן תאורים, מה זה השקה? כששמים אותם בכלי, הם נטמאו. שמים אותם בכלי שלא נטמא, okay? כלי של אבן לדוגמה שלא מקבל טומאה. שמים אותם בתוך המים, כשזה עדיין עם הפנים למעלה. שמים בתוך המים, המים במקווה נוגעים טיפה במים של אלו שנטמאו, וזה מטהר את כל המים. בדרך כלל אוכל במשקה אי אפשר לטהר במקווה, אבל דווקא מים אפשר בהשקה. אז מהחג שנטמאו, השיקן ואחר כך הקדישן. אם הוא עשה השקה ואחר כך הקדיש אותם, אז הם טהורים. אבל הקדישן ואחר כך השיקן טמאים. אבל אם קודם היו קדושים כבר, ואז הוא עשה פעולת השקה, הם נשארים בתומתם. Okay, ונראה את זה עוד דקה, הם יגידו בעצם שהם מחמירים בקודשים. Okay? כלומר, יש חומרה בקודשים, כנראה גם למרות שהתומעה פקעה מהזה, עדיין התרומה נחשבת תרומה כאילו שאי אפשר לאכול אותה, אוקיי? ובגלל זה בעצם אנחנו נחמיר במשנה שראינו מקודם. אז עכשיו אומרים, מכדי זריאנן הוא מה לי שיקן ואחר כך תשם, מה לי תשם ואחר כך שיקן. הם אומרים עכשיו, בוא נשווה בין השקה לזריאה. השקה זה שוב מחדש, כן? זה מוריד את התרומה, כמו שהזריאה הורידה את התרומה. אז אם באמת זה עובד, אז מה זה משנה אם הקדיש או לא הקדיש? אמה, אין זריעה להקדש, הכנה מאין זריעה לתרומה. כמו שהזריעה לא עובדת בהקדש, כאילו ההשקה, כך גם הזריעה לא עובדת. אז מצד אחד הם לא טמאים עדיין, אבל מצד שני אנחנו נחמיר ולא ניתן לכהנים לאכול. אז כאן הוא אומר, לא בגלל הסך הדת, אלא משום זה. כאילו, שנקרא את זה בעוד דקה, מעלה עשו בקודשים. יתיב רב דימי וכאמר לה להשמעת. אז רב דימי עכשיו אמר את הדבר הזה. הוא חוזר לבבל, כאילו, רבין ורב דימי חזרו מארץ ישראל לבבל כל הזמן, כן? אז רב דימי באחד מהנסיעות שלו בארץ ישראל, שמע את זה, חזיר את זה לבבל. אמר לה, אביי, הקדישם בכלי כאמר, אבל בפה לא עבד רבן אמר לה, אביי רוצה לשאול עכשיו, הוא אומר, מה שדיברתם הקדיש, האם זה בכלי, אבל לא בפה?
ודילמה בפן נמי עבד רבנה מעלה. באיזה שלב אנחנו אומרים, זה קדוש שנגיד מעלה עשו בקודשים, וצריכים להחמיר. אפילו בשלב ראשוני שאני אומרת, אני רוצה להשתמש בזה לניסוך המים, או רק כששמתי בכלי שרת מבית המקדש, אז ממש התקדש. זה שאלתו. אז עכשיו עונה לו, אמר לי, אביי אומר, סליחה, רב דימי אומר, לא זו, זו לא שמעתי. זה לזה, לא שמעתי. אבל כיוצא בה שמעתי. לא שמעתי תשובה לשאלה שלך, אבל שמעתי משהו דומה. תאמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, ענבים שנטמעו, סוף סוף אנחנו חוזרים לענייננו, רואים למה זה כאן. ענבים שנטמעו, דרכן, ואחר כך הקדישן, תאורים. אם אני דורכת עליהם, על ענבים שנטמעו, הרי אחר כך, אם אחר כך הקדשתי אותם, הרי הם תאורים, כי דרכתי עליהם לפני שהיו הקדש. ואם כן, אנחנו נגיד, אוקיי, זוכרים את המחלוקת, מבקפקידי או מבלבליה. אם אנחנו רואים אותם כמשהו נפרד, ואם כן, כשמוצאים אותם, הם לא נטמעים בדרך החוצה, שוב אמרנו בתנאי שאין כביצה, אבל נגיע לזה בהמשך, כאן לא מוזכר. וכן, לעומת הדעה שמבלבליה, שאם הענב נטמע, גם כל מה שבפנים נטמע. אז מה הם עושים? פיצור כאן. נגיד להלכה שאם הם נטמעו, אז כן, דרכן ואחר כך הקדישן תורים, אם הם לא יהיו הקדש, אז זה בסדר. אבל הקדישן ואחר כך דרכן טמאים, אבל אם הקדיש, אחר כך דרך עליהם, אז הם טמאים. למה? כי מעלה עשו בתרומה. עכשיו, מדובר בתרומה כאן, נראה את זה עוד דקה. ועכשיו, הענבים, דקדושת פנינו, הרי זה איך הקדישו את הענבים בתרומה, אין כלי שרת, רק על ידי הפה. אז אם כן, ואפילו הכי, עבד רבנה, מעלה, מה אנחנו רואים? אנחנו פוסקים כפי הדעה המחמירה דווקא עם הקדיש, שאומרים מבלבליה, נכון? ולא מבקפקידה. ואם כן, כן, מה אנחנו רואים? כן, שבעצם עושים מעלה בקודשים, אפילו אם רק הקדישם בפה. אבל רב יוסף לא אוהב את ההשוואה שלו, ואומר, אמר רב יוסף, ענבים כאמרת, הכה בענבים של תרומה עסקינן, דקדוש הפדיד הוא כקדוש הכלי דמיה. הקדושה של הענבים בתרומה זה רק יכול להיות על ידי קדושת הפה. אבל כשמדובר בקודשים בבית המקדש ואפשר לקדש בכלי שרת, כשמדובר על המים, של ניסוך המים, רק בכלי שרת. כי זה הדרך לקדש. אצל תרומה זה הדרך לקדש. אין דרך אחרת. ולכן זה הכי גבוה. אבל בקודשים אולי לא עשו את המעלה עד ששמים בכלי שרת, אז אי אפשר ללמוד מכאן. Okay, אבל הנה, כן, בואו נקרא את הכל. קדוש של הפה, קדוש של הכלי, אבל הנה, בקודשים, דבי כלי, זה שזה מצריך כלי, בפה לא עבד רבנה מעלה. עכשיו, דרכן. בואו נדבר על העניין, זה מה שאמרתי שנזכיר עכשיו. דרכן ואפילו טובה, כאילו כאן לא כתוב פחות מקבצה. וזה לפי רבי יוחנן. ומי אמר רבי יוחנן? הכי באמת יכול להיות שהוא אמר כך, והאמר רבי יוחנן, ענבים שנטמעו דורכם פחות מקבצה. כבר למדנו בשם רבי יוחנן שזה רק עובד, כן, לא מטמא את הדברים, את המיץ, עם, את היין, עם, כן, זה פחות מקבצה. אז אי בהתאם ההכנה מפחות פחות מקבצה, פשוט לא הזכירו את זה, אבל אולי זה הייתה כוונתו, או אי בהתאם, התם דנגלו בראשון, דהבה לאנושני, והכה דנגלו בשני, דהבה לו שלישי. אולי יש דרגות שונות של תומה בשני המקרים. אם הענבים היו, נגעו בראשון, הם שני, כשיוצא המיץ, הופכים את זה לשלישי, כן, שזה בעיה בתחומה בקודשים, שעל זה אנחנו מדברים על תחומה, וזה בעייתי אם יש יותר, יש קבצה או יותר. אבל כשמדובר אצלנו, שאין בעיה, כנראה מדובר שהענבים היו בקשר, נגעו בשני, נכון, נגעו בשני, הענבים הם שלישי, ושלישי לא מעביר תחומה לתחומה ברביעי, אין כזה דבר. אז בגלל זה, אולי, אוקיי, אז צריכים להסביר איכשהו מה הקשר בין זה לסוגיה הקודמת. עכשיו, אמר רבא, אף עננה מתנינה. עכשיו אנחנו נביא שלוש הוכחות, ולא בדיוק ברור מה עם ההוכחות האלו, למה? רש"י אומר, דעבד רבנה מעלה בקודשים ואפילו בקדושת פה. רש"י אומר שזה בא להגיד, שמעלה עשו בקודשים אפילו אם הקדיש רק בפה. יש אחרים שאומרים לו, הוא בא להוכיח, שמעלה עשו בקודשים בכלל, לאו דווקא. לא בקדושת, אפילו בקדושת פה, רק בכלל, באופן כללי, ונראה שלושה מקרים, שבעצם מעיקר הדין היה אפשר בכיוון מסוים, בדרך מסוימת, וחכמים עשו מעלה בקודשים. אז אמר רבא, אף עננה מתנינה, ונתן עליו מים חיים על כלי, עכשיו מדובר על מחטה, שמים אותם בכלי,
מה דורשים ממים חיים? שתי חיותם בכלי, הם צריכים להיות ישר לתוך הכלי. צריכים להביא את הכלי שרת למעיין ולקחת אותם ישר משם. ונתן, המתלושים. אבל מהמילה ונתן זה נשמע שהוא נתן את זה בתוך כלי, מתוך כלי אחר. אז, והמחוברים נינו, כאילו, איך יכול להיות שניהם? אז אומרים, אלא מעלה, כנראה מהתורה אפשר באמת לעשות את זה, לשים בתוך כלי ומשם לכלי שרת, אבל חכמים עשו מעלה בקודשים, לעשות את זה ישר מהמים. אמר רב שמי בר אשי, אף עננה מתנינה, טבל ועלה אוכל במעשר, העריב שמשו אוכל בתחומה, מה אומרים? כשמישהו טובל במקווה, מדובר על המצורע ביום השביעי שלו לטהרתו, הוא טובל, הוא כבר יכול לאכול מעשר של, של הלוי, כי זה, אין בזה קדושה, או מעשר שני גם, העריב שמשו אוכל בתחומה, אבל רק בלילה, כשיש שקיעה, כן, או צאת הכוכבים באבן, אז הוא יכול לאכול תחומה. עכשיו, מה לומדים מכאן? בתחומה אין, בקודשים לא, אבל הקורבן הוא צריך לחכות למחרת. הוא לא יכול לאכול. עכשיו, המים, טהור הוא, הרי הוא טהור. אלא מעלה, הכנה ממעלה. הנה אנחנו רואים, מעלה עשו בקודשים, דווקא בבשר הקורבן, הוא לא יכול לאכול עד שהוא מקריב את קורבנו. כן, הוא נחשב מחוסר כיפורים, גם על זה למדנו. אמר רב אשי, הוכחה שלישית. אני פשוט רוצה להמשיך על המשנה ונשאיר את המשנה לשבת. אף עננה מתנינה והבשר, מדובר בבשר שיגע בכל תמי, כבר למדנו את הדרשה הזאת לפני כמה דפים, לרבות את העצים ולבונה, לא רק בשר נטמא, שזה אוכל ובדרך כלל רק אוכל, אלא גם עצים ולבונה, נטמאים. עצים ולבונה, בני תמוי איננו, אבל הם לא מאכלים, איך יכולים להיות טמאים? אלא מעלה, הכנה ממעלה, אנחנו מדברים על עצים ולבונה שהוקדשו, כן, לצורך המקדש, אם כן, גם כן, זה מעלה עשו בקודשים, גם אצלנו מעלה עשו בקודשים, הנה ההוכחה השלישית שלנו שכן עשו מעלה בקודשים. מה שיהיה במשנה הבאה, זה משנה מאוד מפורסמת, איזה דגנים אפשר להשתמש בהם לחמץ למצה בפסח, וגם אלו הם שחייבים על חימוצם כרת, ומשם נגיע לסוגיית קטניות, סוגיה מאוד מעניינת, אז כדאי להקשיב לשיעור של שבת. שבת שלום לכולם וצום קל.